הזמן שבו אנחנו נמצאים הוא זמן גדול מאוד מבחינת המערכת הרוחנית. אני אולי אסביר את זה ככה בשפה קצת עממית, פשוטה. המערכת הרבה יותר מורכבת ומרוממת, אבל אני אתן דוגמה. הרבה פעמים שמורידים קרוון בשטח, אז מגיע סמיטריילר, יש לו שם על הסמיטריילר יש את הקרוון, ויש מנוף שמניף את הקרוון באוויר ומניח אותו בנקודה ששם זה הכינו את התשתית, שמו איזה יסודות, כמה בלוקים, כדי שהקרוון יעמוד בצורה יציבה. בדרך כלל, מי ששמה לב, ממש כמה רגעים לפני שמניחים את הקרוון, כמו משהו כמו חצי מטר, גובה 30 סנטימטר, ממש הקרוון ככה נמצא נקודה רגע לפני שמניחים אותו, הבחור עם המנוף עוצר, אז מגיע לשם או אחד הפועלים או המהנדס, תראי מי שנמצא שם בשטח, ומכוון את הקרוון עם הידיים, דוחף טיפה ימינה, טיפה שמאלה, ואז הוא מסמן שם לבחור עם המנוף, תוריד, אחרי שזה פחות או יותר ממוקם במיקום, פינק, שם את הקרוון, נגמר, הקרוון נמצא על המקום שלו. הקרוון שוקל כמה טונות, אבל כשהקרוון נמצא באוויר בדחיפה קלה, ניתן לסדר אותו לימין, לשמאל, מגיע בן אדם, דוחף ככה, כאילו זה אני יודע מה, משהו קליל. ברגע שהניחו את הקרוון, סיימנו. זה כבר נמצא במקום, מונח, ולהזיז רק מנוף ירים אותו למעלה. חז"ל אומרים לנו שכרגע המצב שלנו הוא כמו מצב של הקרוון שנמצא באוויר. מה שהיה, היה. איך אנחנו קראנו השבת פרשת כי תבוא? למה קוראים את פרשת כי תבוא לפני ראש השנה? אז כתוב בגמרא כי בפרשת כי תבוא יש הרבה קללות. 98 קללות יש בפרשת כי תבוא. כתוב שעם ישראל קראו את זה, השתנה להם הצבע של הפנים. אמרו מה, איזה מין קללות אלו? ואנחנו כל שנה קוראים את הקללות הללו לפני ראש השנה. למה? אז כתוב, זה תקנה של עזרא הסופר, זאת אומרת זה 2400 שנה בעם ישראל התקנה הזו. לפני ראש השנה תקראו את פרשת כי תבוא, את כל ה-98 קללות. אז כתוב מה הסיבה? כדי שתכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. אני רוצה להסביר, יש פה משמעות מאוד מאוד עמוקה. מה הרעיון? כאילו אם אני קורא את הקללות בתורה, אז כאילו זהו, זה, הקללות האלה זה לא משהו סימנטי, זה לא איזה משהו ככה שצריך לקרוא את זה וזה מתבטל. הרי הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתם תהיו אנשים טובים, יהיה לכם ברכה. אם לא תלכו בדרך השם, יבואו הקללות. מה זה יעזור שאני קורא את זה בתורה? תתנהג כמו בן אדם, הכל יהיה בסדר, גם אם לא תקרא בתורה. ואם לא נתנהג כמו בני אדם, אז לא יעזור שקראנו בתורה. מה, בגלל שקראתי בתורה זה כבר מתבטל? מה זה התקנה הזו לקרוא את הקללות שתכלה שנה וקללותיה? אז בואו תראו, יש פה רעיון שהוא רעיון חשוב מאוד ועמוק, ואיתו אני רוצה לפתוח, כי זה נוגע לכל אחד מאיתנו. התורה נקראת בלשון ברית, כי על פי הדברים האלה קראת השם אלוקיכם ברית עמכם. זה ברית. מה פירוש המילה ברית? שאומרים ברית, מה פירוש ברית? יש ברית מילה, אבל ברית זה ביטוי כללי לכל, למשל, ששתי מדינות כורתות ברית אחת עם חברתה. מה הכוונה? הסכם. הסכם, בדיוק. ברית תמיד זה דו צדדי. זאת אומרת, אם מדובר אם זה שני מדינות, אז אנחנו מסכמים סחר משותף, שימוש באנרגיה ומשאבים, וכמובן שאני מצפה שהמדינה שקראתי את הברית לא תנצל את זה שכביכול אני פותח את השערים ותרגל אחריי או תנסה להפיל את השלטון. אם במידה ואני מגלה שאחד מהצדדים מפר את הברית, בדרך כלל זה גורם לביטול הברית, זאת אומרת קודם כל אני סוגר את השערים, כל ההסכמים בטלים ומבוטלים, אבל ברוב המקרים זה יגרור עונש, או שתפרוץ מלחמה, או שיקרה משהו. זה לא עובר בשתיקה. שאני נתתי לך אמון ואתה בגדת באמון והשתמשת עם האמון נגדי, אז תמיד זה יהיה כרוך עם משהו. זאת אומרת, ודאי שהאמון מתבטל, הכל נסגר, אבל יש מחיר לאמון הזה. בואו נתן דוגמה יותר פשוטה. חותמים חוזה מכר על בית. אני רוצה למכור, הוא רוצה לקנות,
אני מספק בחוזה, אני מתחייב לספק את הנכס, והוא מתחייב לשלם לי את המחיר. נכון? ככה זה כל חוזה. עכשיו, מה בדרך כלל כותבים בחוזה? אם הכל יהיה בסדר, אז אני מרוצה שקיבלתי את התשלום, הוא מרוצה שהוא קיבל את הנכס, וכל אחד הולך לחיים טובים ולשלום. אבל מה יקרה אם אחד לא יעמוד בהסכם? למשל, אם הקונה לא ירצה לשלם את הכסף. במועד. לא משנה, רוצה לבטל, לא רוצה לשלם. או המוכר, מסיבה מסוימת, החליט, אני יודע מה, הוא רצה לנסוע לארצות הברית, לטוס לארצות הברית, החליט שהוא לא טס, הוא לא מוכר את הבית. והוא רוצה לבטל את ההסכם. מה מקבלים אז? קנס. יש מראש כותבים. אם אחד מהצדדים לא יעמוד בהסכמים, עד 10%, לא יודע מה שמקובל שחותמים, אז זאת אומרת, הביטול של ההסכם גורר בעקבותיו קנס, ואני לא מחויב לך ואתה לא מחויב לי. תשלם את 10%, ניפרד כידידים, לא קרה שום דבר, זה הקנס, שילמת את הקנס, הלכת לחיים טובים ולשלום. זו הכוונה ברית. ברית זה הסכם משותף, ואם אחד מהצדדים יפר את ההסכם ויבטל את הברית, הוא ישלם את המחיר. אבל ברגע שהוא שילם את המחיר, כל צד הולך לנפשו, כל צד הולך לדרכו. הקדוש ברוך הוא מביא לנו תורה. אומר לנו בורא עולם, התורה אלה דברי הברית. זה הסכם ביני לבינכם. אומר האלוקים, אני אתן לך שפע, ואתה במקביל מתחייב לשמור את המצוות. עושים דין, זה הסכם בינינו, זה ברית. והיה אם לא תשמעו בכל מצוות השם אלוקיכם. אם אנחנו חס וחלילה מפרים את הברית, אז שיש הפרת הסכם, מגיע בעקבות זה עונש, כנס. אבל פה תשמעו דבר מדהים. לכאורה, ברגע ששילמנו את הכנס, זאת אומרת שדוגמה, קיבלנו את העונשים, האלוקים אומר, אני לא מחויב לך, ואתה לא מחויב לי. התבטל ההסכם, לא? לא התנהגתם כראוי. קבלו מכות, עונשים, לכו הביתה. פה אומר הקדוש ברוך הוא, לא, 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 זה לא עובד ככה. אומר בורא עולם, ואף גם זאת ביותם בארץ אויביהם, לא מייסתים ולא גילתים לחנותם לאפר בריתי איתם. אומר האלוקים, לא, לא, לא. גם שאני אפיץ אתכם בגלות, אני עדיין אוהב אתכם. קיבלתם עונש, כי לא הייתם בסדר. זה לא קשור. שאבא נותן עונש לבן שלו, הוא לא הבן שלו. אחרי שהוא קיבל את העונש והתיישרו ההדורים, אז עדיין זה יחסי אבא ובן. אבא אוהב את הבן. הנוצרים אגב טוענים שהקדוש ברוך הוא את הברית שקראת איתנו בחורב בהר סיני, בגלל שלא היינו בסדר ונחרב בית המקדש, ומאס בנו, וקראת איתם ברית חדשה. לכן הם קוראים לספר שלהם ברית חדשה. בדיוק על זה יושב. זה, כאילו, אם אני רוצה לתמצת את הוויכוח התיאולוגי, פק, זו הנקודה. זה בדיוק הנקודה. אבל האלוקים כותב מפורש בתורה, אף גם זאת ביותם בארץ אויביהם, אפילו שתהיו בגלות. לא יודע איפה תתגלגלו. אם יהיה נידחך בקצה השמיים, תהיו במקום הכי רחוק. אומר האלוקים, קיבלתם את העונש הכי חמור, הייתם לא בסדר, קיבלתם 98 כללות. אבל אני עדיין אבא שלכם, אני אוהב אתכם, והברית בינינו לא מופרת. ההסכם נותר על תיקונו. ופה האלוקים גילה לנו הפתעה ויסוד גדול מאוד, ועם זה אנחנו משתמשים. אומר בורא עולם, אתה רוצה לקבל שפע? יש שתי דרכים. דרך אחת, תקיים מצוות, תקבל. אדם עושה מצווה, אומר האלוקים, אני נותן שפע. דרך שנייה היא פחות חכמה, כן? אומר האלוקים, תעשה עבירות. ואתה תקבל עונשים. אבל העונשים זה לא נקמה. העונש זה מירוק. שאדם סובל משהו, זה מוריד לו משהו בשמיים. עשית עבירה, כל צער הכי קטן שיש לנו, כל צער הכי קטן, בטעות חתך צלט. הסכין במקום לעלות על המלפפון, עלתה על האצבע. תדעי לך שזה כפרת עוונות, וזה חיפר לך עכשיו בשמיים על עבירה שאת עשית. אם את ממנפת את זה ואומרת, ריבונו של עולם, כפרת עוונות, הצער הזה, יש לך צער, גם ככה יש אותו. הצער הזה חיפר לך על דבר אחר. כל תקלה הכי קטנה שיש לנו בחיים, זה מוריד לנו צער שיש לנו מעבירות שעשינו. ומה קורה שבן אדם מקבל הרבה צרות? אז הוא הופך להיות ממורק ונקי. אומר האלוקים, אחרי שאתם תסבלו את הצרות, אז מה נשאר לכם עכשיו רק לקבל את השפע?
כי על העבירות חיפרתם בצרות. ועכשיו מגיע לכם שפע. אז אם אתה חכם, תעשה מצווה, תקבל שפע. אם אתה קצת לא כל כך חכם, תקבל בדרך הקשה. תעשה מה שבא לך, תחטוף בראש, אבל אתה תקבל את השפע. כי זה שקיבלת עונשים, מרקו אותך מהטעויות. זה פשוט, זה בגדול. עכשיו שימו לב מה אנחנו עושים. אנחנו באים לאלוקים ואומרים לו, ריבונו של עולם, אני קורא עכשיו את פרשת הקללות, 98 קללות, ואני אומר, ריבונו של עולם, תכלה שנה וקללותיה. נכון אלוקים, השנה הזו, היו לנו צרות, היו לנו בעיות. בואו תעצרו רגע, תעצמו עיניים, תגלגלו את השנה החולפת, 12 חודשים אחורה, חודש אחר חודש, כמה פעמים לא הרגשנו טוב, כמה פעמים היה לנו תקלות, כמה פעמים היו לנו עוגמת נפש, כמה פעמים היה לנו צער, כי שמענו על פלוני ועל אלמוני ואני יודע מה מישהו עשה לנו משהו. כמה צרות היה שם? ברוך השם, איך? 98 זה צח, זה מזכך. צח ומצוחצח. יפה. כמה פעמים היה לנו צרות השנה? תגידו, הצרות האלו לא מרקו אותנו? לא זיקחו אותנו? אולי לא הייתי בסדר. אוקיי, עשיתי עבירות. אבל גם סבלתי? אז מה, לא מתכזזים? אז אני בא ואומר, ריבונו של עולם, השנה הייתה מקוללת, היו בכללות, לא חס וחליל השנה מקוללת, אבל בשנה היו צרות. אז תכלה השנה ואיתה גם הכללות, כל אותם הבעיות שהיה, כי הבעיות והצרות שסבלנו השנה מרקו אותנו. ואז אנחנו באים לראש השנה, תכן שנה וברכותיה. זה לא סתם לקרוא כללות ולהגיד, יאללה, קראנו, סימן טבעי ואפשר להמשיך. זה בדיוק להפך, אני מדבר איתך אלוקים, אני אומר לך, תראה, סבלתי השנה, והסבל שסבלתי מירק אותי, זיקח אותי יותר, קירב אותי יותר אליך. זו תפיסה שונה לחלוטין. כל צער שיש, אתה ממנף אותו ומביא אותו לנקודה שנקראת כפרת עוונות. זה מחפר לאדם. אז עכשיו, כמו שפתחנו, הכל באוויר. זאת אומרת, כל השנה הבאה תלויה באוויר. ובורא עולם אומר, השנה תלויה באוויר, אני מבקש ממך, תעשה את המעשה הנכון כדי שתזכה להניח את הקרוון, את השנה החדשה, איפה שצריך לשים אותה, בצורה הכי מדויקת והכי טובה, כדי שתהיה לנו שנה מבורכת. אז מה צריך לעשות? זהו. השיעור הזה בעזרת השם, הוא יהיה שיעור פרקטי, מעשי, איך אנחנו בעזרת השם, עכשיו זה בידיים שלנו, זה לא איזה גורל שמיים. עכשיו כל אחד מאיתנו יכול לבחור בבחירה חופשית, במודע, במודע. יכול לבחור איזה סוג של שנה הוא רוצה. שנה של מה שבא לי אני עושה, ויש לזה מחיר. זאת אומרת, אלוקים אומר, אין בעיה, אתה רוצה לעשות מה שבא לך, חרוץ. אבל אל תצפה שאני איתן לך את הגב. או שנה שאנחנו רוצים לעשות את רצונו של הבורא, ואז בורא עולם אומר, אוקיי, אם אתה עושה את רצוני, אז אני מתחייב לעשות את רצונך. המשנה אומרת, עשה רצונו כרצונך, כדי שיעשה רצון אחרים. סליחה, עשה רצונך כרצונו, כדי שיעשה רצון אחרים כרצונך. המערכת פה עובדת יד ביד. אי אפשר רק לדרוש ולא לתת. אם אנחנו דורשים שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו, אומר בורא עולם, אז מה אתה נותן לי? זה פשוט עסקה, כמו פריט, כמו כל סוג של הסכם שעושים. וזה האלוקים קוראת איתנו, ולכן עכשיו זה המצב הכי טוב והכי נפלא כדי לקבוע שנה שהיא שנה מבורכת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. את האמת היא שהרבה פעמים ישנה קצת שעננות בנוגע לקראת השנה החדשה. אבל בסדר, נו, כל שנה באים, מדברים, ראש השנה, וזה יום כיפור, לחזור בתשובה. בסדר, ברוך השם, תמיד מתחזקים, לא חס וחלילה, לא מזלזלים, כן, אבל איך אומרים? זה היה לפני שנה, ולפני שנתיים, ושלוש, ועשר שנים, ועשרים שנה, וברוך השם, לא היה משהו, איך אומרים? כל שנה, קצת צמחות, קצת עצב, פחות או יותר כמו שצריך, וכמו שהשנה שעברה ולפני שנתיים, בעזרת השם, גם שנה הבאה תהיה שנה טובה, איך אומרים, אין רק שמחות בחיים, אז יהיה, איך אומרים, קצת קשיים פה, קצת קשיים שם, אבל פחות או יותר אנחנו הולכים לעבור שנה כמו השנה שעברה. למי ששענן, אני רוצה לספר את הסיפור הבא. היה רב צדיק אחד, שהתלמידים שמעו אותו לפני ראש השנה הולך בחדר, הלוך וחזור, ואומר לעצמו 51,
זה לא 52. 51 זה לא 52. 51 זה לא 52. היה שם איזה תלמיד חצוף. חצוף הכוונה חיובי, כן. רוצה ללמוד את מה רבו עושה. הוא הבין שהרב שלו לא משעמם לו להגיד איזה מנטרה ש-51 זה לא 52. זה כל ילד קטן יודע. אז הוא ככה דפק בדלת ופתח וביקש, אומר לו, כבוד הרב, אני האזנתי לך מאחורי הדלת ואני שמעתי אותך אומר 51 זה לא 52. נו, אני יודע ש-51 זה לא 52. אמר לו הרב, בוא, אני רוצה להגיד לך למה הכוונה. הוא אומר לו, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא הפך את העיר סדום. לפני שהוא הפך את סדום, הוא פנה לאברהם אבינו ואומר לו, אני הולך להפוך את סדום. ואברהם אבינו מיד נכנס למסע ומתן. אמר, אם יש שם 50 צדיקים, תסלח להם. אמר לו, אלוקים, אני סולח, אבל אין 50. אמר לו, אם יש 45 צדיקים. אמר לו, קיבלת, אבל גם את זה אין. ירד איתו ל-40, ל-35. בקיצור, בסוף הגיעו ל-10 צדיקים. בכל אזור כיכר הירדן, כל אזור ים המלח. ופעם זה לא היה כמו היום שבקושי מסתובבים שם השועלים. פעם האזור היה מלא אנשים. אלפי אנשים חיו שם. אומר לו, 10. אומר לו, אלוקים, את האמת, אם היה 10, הייתי נותן. אין גם 10. מה אתה רוצה שאני אעשה? אומר לו, אברהם, אבינו, הרמתי ידיים, תהפוך את המקום, כפרת עבונות, שיהיה. ואז הקדוש ברוך הוא שולח שני מלאכים, הם באים ללוט, טוב, זה חשבון אישי, שאת לוט היו צריכים להוציא משם בזכותו של אברהם, אבינו, והם אפילו באים, יש להם פריבילגיה. אומרים ללוט, אם יש לך פה מישהו, משפחה, דבר איתם, כי על הבוקר אנחנו הופכים פה את כל האזור. לוט הלך לחתנים שלו, אמר להם, תקפלו ציוד, מחר בבוקר האדמה מתהפכת. אמרו לו, סבא לי, מה קרה? לא לקחת כדור שינה הלילה? מה אתה מסתובב סערורי בעיר? מה, אתה נורמלי? העיר תתהפך? נראה לך שהעיר בקיצור, לא שמעו לו. המלאכים אמרו לו, הם איבדו את הצ'אנס. על הבוקר, לקחו אותו ואת אשתו, היו לו שתי בנות רווקות, לקחו אותה מחוץ לעיר סדום, אמרו להם, אל תסתובבו אחורה, אנחנו הופכים פה את כל המקום. ואומרים ללוט, אתה רואה את ההר? מי שמכיר, הרי סדום זה מקום מאוד נמוך. אתה רואה את ההר? טפס לראש ההר, ורח, כי כל האזור עומד להתהפך. לוט, כנראה לא היה כל כך בכושר, לטפס על כזה מין סוג של הר, במהירות רבה, שאתה צריך לברוח מפני משהו שמתהפך מהשמיים, קיבל פחד. הוא אומר לה, למלאך, אולי אני לא אצליח. אז הוא מציע למלאך הצער, אומר לו, תשמע, יש פה איזה עיר, קוראים לעיר הזאת צוער. אכפת לך שאני אגש לצוער ואל תהפוך את העיר הזו. אם עלתה נע שמה ואם יצער, אכפת לך לוותר לעיר הזו ואני אברח לשם, זה קרוב, לא צריך לטפס על הר. אומר לו המלאך, אתה יודע מה? קיבלת. על המילה שלך, צוער שלך. אברח לצוער, אני לא הופך את העיר הזו. וצוער לא התהפכה. לא משנה, לוט מהפחד של מה שקרה שמה, ברח גם מצוער, כן? והגיע למערה, הסיפור ידוע. אבל המלאך עמד במילה שלו, המלאך לא הפך את צוער, צוער לא התהפכה, היא הייתה ברשימה, אבל לא הפכו את העיר הזו. השאלה היא, איך אברהם אבינו לא הצליח למצוא צדיקים? אני מבטיח לכם, גם בצוער לא היו צדיקים. אז איך לוט שכנע את המלאך מה שאברהם אבינו לא הצליח? מה הוא אמר למלאך שהמלאך אמר, יודע מה? עזוב, צוער שלך. ואברהם אבינו לא הצליח להציל את צוער. אז אומרת הגמרא, אני אגיד לכם מה הסיבה. לוט אמר למלאך, צוער, גם שם יש רשעים, כולם פה סדום ועמורה, כולם פה בלגן. אבל הוא אמר לו משפט, אם עלתה נע שם. מה זה נע? נע בגימטריה זה 51, נון א'. אמר לו, סדום לא בסדר וצוער לא בסדר. אבל סדום חוגג את השנה 52 שנה להיווסדה. צוער חגגה השנה 51 שנים להיווסדה. זאת אומרת שהם עוד לא הקדישו את השאה כמו אנשי סדום. כולם פה לא בסדר, אבל אלה לא בסדר שהגזימו כבר, ואלה עוד נותר להם ככה, איך אומרים, למכסת הרתיחה, יש להם עוד שנה אפור. אז אכפת לך לוותר להם? אומר לו, המלאך, אתה צודק, כולם פה לא בסדר, אבל להם ויתרתי כי הם עוד לא הקדישו את השאה. אמר להם הרב, אני הולך הלוך וחזור בחדר ואני מדבר לעצמי, אל תיכנס לאפוריה.
אל תיכנס לשעננות, אל תגיד שנה שעברה היה בסדר, לפני שנתיים גם השנה יהיה טוב. למה? מכיוון ש-51 זה לא 52. שנה שעברה אולי ויתרו לך, אולי השנה הגזמת. אולי השנה עשית משהו שאלוקים אומר, בואי נשמע, זה מוגזם, זה עובר, איך אומרים? לא תופס את עצמו הבן אדם. לכן אני מנסה להתעורר ולא להיכנס לשעננות. 51 זה לא 52. אז טוב, מה אנחנו יכולים לעשות כדי שבעזרת השם נבחור שנה טובה? אז זהו, אני כבר לא שענן, אני תופס את עצמי, אני הבנתי, נכנסתי כבר, הבנתי את הרעיון, הכל באוויר, הכל בידיים שלי, אני צריך לעשות משהו, לא להיכנס לשעננות. אוקיי, מה עושים? מה עושים כדי לזכות בשנה חדשה? וזה בעזרת השם, אם אנחנו נצליח לצאת מכאן עם התשובה, שבעזרת השם תהיה תשובה פשוטה, מה אנחנו עושים כדי לזכות בשנה חדשה? אז בעזרת השם יתברך, כל היושבים כאן על בני משפחותיהם הולכים לזכות בשנה מבורכת. לא, זה לא ממני, זה חז"ל כבר אומרים. אני אומר, אני רק מביא את הדברים. טוב, אז בואו נתחיל ככה. מה אפשר לעשות? אנחנו בראש השנה לא מבקשים בקשות פרטיות. לא אומרים, ריבונו של עולם, תן לנו בריאות איתנה, חיים טובים, נחת, שלום בית, זיווג, זה... כל הדף הזה, הרשימות האלו, לא עוברות בראש השנה. לא מבקשים בקשות פרטיות. אני אגיד לכם יותר מזה. בראש השנה גם לא מזכירים חטאים. ציינו את זה בשיעורים הקודמים. אסור להזכיר חטא. אל תגיד חטאתי, אביתי, פשעתי. אסור, אל תדבר על שום דבר. יותר מזה, לא אוכלים אגוזים. אם יש מבצע על אגוזים, תדעו, כי לא קונים עכשיו, אל תקנו. לא אוכלים אגוזים בראש השנה, לחובבי האגוזים שבכם. אפילו אגוזי מלך, לא נהיה למלך, שום דבר. אין אגוזים בראש השנה. להוציא את זה מהתפריט של הסלט, בבקשה. עוגת אגוזים למוצאי יום הכיפורים. לא, לא, לא שמים אגוז, לא שמים אגוז. למה? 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 אז כתוב בהלכה, דבר מאוד מעניין. זה בהלכה, זה לא איזה מנהגים מדומיינים. כתוב בהלכה שאגוז בגימטריה 17. חטא בגימטריה חטא א' 17. אל תאכל מאכל שבגימטריה שלו הוא מזכיר חטא. וואו, לאן הגענו? מה? לא רק לא להזכיר חטאים, לא לאכול אגוזים. תבינו עד כמה בראש השנה זה יום עדין, שאתה אפילו משהו שמזכיר משהו, אתה כבר מתרחק ממנו. למה? יש רגישות גדולה מאוד למה שקשור לחטאים בראש השנה. ואנחנו לא רוצים שבשמיים יהיו, איך אומרים, יחפשו לנו ככה בתיק שלנו. אז שום דבר אנחנו לא מזכירים שקשור לחטא. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. סליחה, אם חטאתי ולא הייתי בסדר, לא מן הראוי שאני אקח אחריות ויגיד, ריבונו של עולם, עזוב, איך אומרים, שנה חדשה, חטאתי, אביתי, פשעתי, בוא נפתח דף חדש. מה זו ההתעלמות הזו? כאילו אם אתה לא מזכיר חטאים, אז אין חטאים? הרי החטאים ישנם, הם מחכים לך בצד. אז למה לא, איך אומרים, להתייחס אליהם בצורה עניינית? למה להתעלם מהם כאילו הם לא נמצאים? אם היינו צדיקים גדולים שלא עושים שום עבירה, נו בסדר. אבל איך אומרים, כל אחד יודע שהוא בא עם איזו מזוודה קטנה לראש השנה, למה להתעלם? למה להיות בת יענה? קח אחריות, תגיד חטאתי, אני מודע לכך, מבקש סליחה, רוצה לפתוח דף חדש. שום מילה על חטאים. ריבונו של עולם, ראש השנה קובע את כל השנה. כמה שמחות, כמה עצב, כמה לידות, כמה בריתות, כמה בר מצוות, כמה חתונות, כמה ילדים. אל תדבר בקשות פרטיות. שום דבר שקשור לבקשות. תגיד לי, אז מה? אתה מביא אותי ליום קריטי, ואומר לי, אל תדבר, זהו, אל תדבר. זה קובע את כל השנה כולה. איך אני לא אדבר? לא אבקש בקשות פרטיות? אז בואו תראו. יש פה רעיון, וזה למעשה פותח את כל הנושא. אני אתן כאן דוגמה. ישנם שני אנשים שטסים לארצות הברית. אני רוצה לארגן לכם טיול מושלם, לצורך העניין, כן? בשביל הדוגמה. איך נבנה ביחד טיול מושלם לארצות הברית? קודם כל, זה מתחיל בטיסה. טיסה, מחלקה ראשונה.
אל תשבו במחלקת תיירים כמו באוטובוס, כמו איזה סרדינים אחד ליד השני 12 שעות. מחלקה ראשונה, אתם מקבלים קפה בספל חרסינה, לא בכוס אחת פעמית פלסטיק. מחלקה ראשונה, מקבלים גם אוכל אחר, סתם שתי דבר שלה. יש לכם, יש לכם אפשרות, יש לכם קרית, יש לכם אפשרות להפוך למצב מיטה. בקיצור, 12 שעות שלא מתפרקות לך העצמות ואתה צריך לסדר אותה מחדש. לאחר מכן, שנוחתים, אז מגיע רכב, מחכה לנו בשדה תעופה. לוקח אותנו מיד משדה תעופה, אתה אפילו לא סוחב את המזוודות. מגיע מישהו דייל, לוקח, שם בתא המיטה, פותחים לך אפילו את הדלת שחס וחלילה לא תתאמץ לפתוח, אתה מתיישב על איזה רכב לינקולן מפנק, ולוקחים אותך לבית המלון. בית מלון זה 5 כוכבים, אבל לא מאלה שבלובי נופל כוכב, שאתה מכניס את המפתח לחדר, נופל עוד כוכב, יש כאלה שעד שאתה מגיע לשם כל הכוכבים נופלים. 5 כוכבים, סוויטה, מקום מכובד טוב, אוכל כמו שצריך, יקחו אתכם גם קצת לטיולים שתראו, קצת כסף לקניות, רוצים לקנות בגדים, משהו, להסתובב, ואחרי כמה זמן, חוזרים בחזרה לישראל. טיול פנטסטי, מדומיין לחלוטין, כן? אבל את הדמיונות האלו אפשר להגשים אותם. למי שיש לו מה? כסף. יש לך כסף, כל הפנטזיה הזו יגשימו לך. כי עם כסף אפשר להשיג הכל. תשלם, תקבל כרטיס מחלקה ראשונה. תשלם, יחכה לך מישהו שגם יצדיע, יעבור לאדום, ואם תרצה, יצחצח לך את הנעליים. תלוי, כמה שתשלם. סוויטה, אתה גם יכול לקבל. תשלם בלובי על סוויטה, תקבל סוויטה. קניות, תשלם, תקנה. בקיצור, אם יש לך תקציב נחמד לטיול הזה, כל הדמיונות האלה שאמרתי לכם כרגע, אתם יכולים לעשות אותם בלי שום בעיה. אבל זה דורש הרבה כסף. כל הדמיונות שאמרתי לכם כרגע, כולם, ללא יוצא מן הכלל, יש אחד שמקבל אותם בלי לשלם שקל אחד, דולר. בלי לשלם דולר, מקבל את הכל, כל מה שאמרתי כרגע. אתם יודעים מי זה? כן, זה שמכיר את העולם. לא, זה שמכיר את העולם, זה לגלה רק את המלכות שלו. לא יודע, אני טסתי במטוס, שילמתי על כל מיני. הרעיון, כאילו. יש אחד, יש אחד, אחד שלא משלם. שגריר ישראל בארצות הברית. מה שאמרתי כרגע, אחד לאחד, לא, אני לא אומר את זה באיזה. הוא טס במחלקה ראשונה. לא לכם כעובדות, לא. טס במחלקה ראשונה. וכבר מהכניסה בנתב"ג לא עומד כמוכם בתורים האינסופיים עם המזוודות שרבים איתכם על כל קילו. הוא יש משם ב-VIP והוא נכנס לטרקלין דוד המלך, מה שאתם רואים רק מבחוץ, הוא נכנס בפנים, ויש לו שם מחלקה ראשונה, והוא יורד גם מחכה לו רכב שלוקח אותו, הוא לא סוחף את המזוודה כמובן, יש מישהו שלוקח, מעמיס, שם, הוא מקבל סוויטה, הוא לא מקבל איזה חדר, אני יודע מה לחזית, סוויטה, יש, הוא גם מקבל כסף להלבשה, כי הוא צריך להופיע בצורה מכובדת, כל הכבוד, אז הוא מקבל כסף להלבשה, לפעמים עושים לו גם כמה טיולים, ואחרי כמה זמן הוא חוזר לארץ, גם כן מחלקה ראשונה. בלי לשלם שקל אחד. למה? מה ההבדל ביני לבינו? מה האדם שלי פחות טוב מהאדם שלו? התשובה היא פשוטה, מה התשובה? התפקיד של העבודה שלו. הוא נציג של המדינה, נקודה. כשאתה הולך בתור איש פרטי, אז אין שום בעיה, את כל הגמחאות שלך וכל מה שאתה רוצה, תשלם, תקבל. ברגע שאתה מגיע כנציג, אתה לא איש פרטי. אם אתה לא איש פרטי, הכל על חשבון משלם המיסים. כן, אני ואתם שמשלמים מס, וכדי שהוא קצת יתפנק. אבל מה? כי הוא הנציג שלנו. ברגע שהוא נציג, אז הוא למעשה מקבל את הכל על חשבון המדינה. ופה נמצא הסוד הגדול. אני מגיע לראש השנה. כן, אדוני, מה אתה רוצה לטיול לשנה החדשה? הוא ריבונו של עולם, בריאות, הצלחה, פרנסה, נחת, זיווגים, שלום בית. יש לך רשימת קניות מכובדת, אין בעיה. אם יש לך לשלם, בורא עולם ייתן. אבל מי יכול לשלם לבורא עולם? עצם זה שאני חי, אני כבר במינוס. זה לכשעצמו, בורא עולם נתן לי שפע. עוד את כל הבקשות שאני רוצה, אין לי דרך, גם אם אני רוצה לשלם אותם, אין לי דרך. אבל יש לי אפשרות אחרת. אני בא לבורא עולם, אני אומר לו, תשמע, אני רוצה לעשות איתך דיל. אני רוצה את השנה הזו לטוס לא על חשבוני. אני רוצה לטוס על חשבונך.
אני רוצה להיות השגריר שלך בעולם. אתה רוצה לקבל אותי להיות השגריר שלך? אם תקבל אותי להיות השגריר שלך, כשגריר מגיע לי הכל, מגיע לי בריאות ופרנסה וחיים טובים וזרע של קיימא ונחת וזיווג וכל מה שצריך. כל הרשימה הזו, אתה חי על חשבונו של הקדוש ברוך הוא כי אתה השגריר שלו. זה הרעיון. לכן בראש השנה לא מבקשים בקשות פרטיות, ולכן גם אל תזכיר חטאים, זה לא הזמן. תגיש בקשת מועמדות, ותמלוך אתה השם לבדך. יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרה כל ברך, תשבע כל לשון. ריבונו של עולם, שתתגדל מלכותך בעולם. תפתחו סידור של ראש השנה, כל התפילות, רק שבח לבורא עולם, שהקדוש ברוך הוא ימלוך על כל העולם כולו. נו, ואיך ידעו שבורא עולם הולך על כל העולם כולו? אז אנחנו שגרירים. טוב, זה נשמע קצת משהו גדול. מי יכול להיות שגריר? זה מיד עולה לנו בראש, אם אתה רוצה להיות שגריר של בורא עולם, אז אתה צריך להקים, אני יודע מה, איזה ארגון כמו הרב סמיר כהן, ולהסתובב בכל העולם כולו, אז אתה שגריר מוצלח וידוע. אני רוצה להגיד לכם, שכל אחד מאיתנו יכול להיות שגריר. אני אתן כאן כמה דוגמאות פשוטות מהחיים הקטנים, ותראו מה בורא עולם מבקש מאיתנו. הוא לא מבקש דברים גרנדיוזיים. הוא רוצה שאנחנו נעשה את העבודה. כל אחד יכול להיות השגריר הפנימי של הקדוש ברוך הוא. הייתי פעם, בזה מקום מסוים, היה בחור צעיר שקנה אופנוע. אני לא מומחה גדול באופנועים, אבל לפי מה שהוא הילל ושיבח את האופנוע, כנראה מדובר בכלי די יקר ואיכותי, משהו כנראה מאוד מאוד מיוחד. עכשיו, הוא דיבר עם החבר שלו, אני לא הייתי שותף שם עסקה. דיבר עם החבר שלו, אדם יותר מבוגר, שניהם אגב לא דתיים. עכשיו, בטח כאן הציבור יודע שהיום, היום שהאופנוענים נוסעים בכבישים, איזה יום זה? שבת. לא, כיפור, לא, כיפור לא מבזים. אופניים, שבת. אופניים זה שבת. שבת, הכבישים ריקים ושומעים את השאגות של האופנועים מכל הכיוונים. אז אומר לו המבוגר יותר, אומר לצעיר, אומר לו, תתחדש על האופנוע, מתי קנית אותו? אומר לו, לפני שבועיים. הוא אומר לו, נסעת איתו בשבת? אומר, את האמת עוד לא הספקתי. לא, כאילו, נוסע בשבת. הוא לא הספיק עוד לחלל עם האופנוע הזה שבת. אומר לו, אני מבקש ממך, תבטיח לי, אל תיגע באופנוע הזה בשבת. נסע איתו בימות חול, תשתולל. שבת, אני מתחנן בפניך, אל תיגע באופנוע. הוא הסתכל עליו, כנראה הייתה בקשה קצת זה, אבל הוא כנראה מאוד העריך אותו, לא יודע מה אולי, מה היחסים ביניהם. הוא אמר לו, אתה יודע מה? על המילה שלך, קיבלת. לא נוגע בכלי הזה בשבת. אני עמדתי בצד והסתכלתי. לא הייתי שותף, מההתחלה ועד הסוף לא התערבתי בשיחה. אבל אמרתי, תראה מה זה. הבן אדם הזה הפך עכשיו להיות שגריר של הקדוש ברוך הוא. לא יודע כמה זמן זה יחזיק מעמד, אבל מבחינתי אפילו שבת אחת הוא לא יתניע את האופנוע. למה? כי הוא נתן מילה לחבר שלו לא לנסוע בשבת. כבר היה שווה. אתם יודעים מה זה שבת אחת שיהודי שמר? בגלל שביקשת? בגלל על המילה שלך, יש לי כבוד למילה של הבקשה שלך? זה דבר עוצמתי. זה שגריר. שגריר זה שבן אדם מתנהל בצורה שהיא צורה נכונה כלפי הקדוש ברוך הוא. ואתם אף פעם לא יכולים לדעת איפה זה ישפיע. אני אגיד לכם אפילו יותר מזה. לפעמים הצורת התנהגות היא ההשפעה הכי גדולה שיש בעולם. איך שאנחנו מתנהגים, לפעמים רואים בן אדם מתפרץ, מאבד את העשתונות, אז אין לו צורה. ולפעמים אתה רואה בן אדם שהרגיזו אותו והצבנו אותו. אני אגיד לכם משהו, סיפר לי איזה יהודי, שגריר. אני אתן לכם דוגמאות הקטנות והפשוטות של החיים, אבל דווקא הדוגמאות האלו הן הדוגמאות האמיתיות. היה איזה שיעור אחד שדיברנו על חיזוק באמונה, סיפר לי איזה יהודי אחד שהוא כך החליט להתחזק באמונה וזה, ואמר הכל מאיתו התברך. אני הבאתי שם דוגמה על חניה, שלפעמים אדם מחפש חניה ואין מקום לחנות. הוא אומר לי, אמרתי, גם אין חניה ואין מקום לחנות, בקיצור, כמו שאני מגיע לחניה הפרטית שלי, יש שם בן אדם שחוסם את החניה, ואני ממהר. הוא אומר, ואני מחכה, ואמרתי, זה לא הוא, זה הקדוש ברוך הוא. זה לא הוא, גם ברור העולם יודע שאני ממהר. הוא אומר, ואני מנסה ככה להכניס את עצמי למעגל של אמונה. והבן אדם לא מגיע. אני אומר, אני אצפצף, אני אצא, אני אדפוק על הפח, אני אצעק, שם מי הרכב?
אז אמרתי, אל תאבד עשתונות, עוד דקה, פחות דקה, כנראה קפץ לאיזה חנות, לאיזה סופר, יש שם כמה חנויות ליד, הוא אומר לי, קיצור, הוא אומר, אני מחכה, 5 דקות. מי שקצת מבין בזה, זה נצח, במושגי רכב, נצח. אומר, ואז מגיע בן אדם, ככה בריצה, הוא אומר, הוא ראה אותי שאני רוצה להיכנס. בא, מסמן לי תוך כדי כזו, איזה מין תנועה כזו לא ברורה, כנראה משהו כמו איזה, אני מתנצל, כנראה. הוא אומר, ניגש לרכב, פותח את הדלת, בא לנסוע. אבל פתאום, סוגר את הדלת, הוא אומר, ניגש אליי לאוטו. אומר לי, אני רוצה לבקש ממך סליחה. סליחה שעיכבתי אותך, אני רוצה להגיד לך עוד דבר. אני לא מבקש סליחה בחיים מאף אחד, אתה לא מכיר אותי. אני מהטיפוסים שהמילה סליחה לא נמצאת אצלם בלקסיקון. אבל אני ראיתי אותך, עמדת, המתנת בשקט, גרמת לי כזה אי נעימות, שאני מוכרח לבקש ממך סליחה. ריקש סליחה, נכנס לאוטו ונסע. אומר לי, אותו יהודי, הרגשתי שהתחברתי לקדוש ברוך הוא. הצורת התנהגות, אם היה מתפרץ בצדק, את האמת אני אגיד לכם, זה די מרכיז, וגם הוא לא בסדר. אבל אז היית פחות שגריר. עכשיו, שאתה התנהגת בצורה נאותה, אז אפילו הבן אדם השני קולט, בוא נע, זה לא סטנדרטי, הוא מתנהג אחרת. הוא בא ואומר לך, תראה, אני לא מבקש סליחה, אני טיפוס, אני באתי במיוחד לבקש ממך סליחה. זאת אומרת, הדבר הזה מסמל על סוג של שגריר. זה שבורא עולם אנחנו אומרים לו, ותמלוך אתה השם לבדך, התמלוך מגיע מאנשים קטנים, מפעולות קטנות, מאנשים קטנים, מכאן מגיע האמונה, זה השגרירות, העצר הרע מיד אומר לנו, אתה מה זה שגריר? אני יודע מה שתהיה, מחזיר בתשובה של כל עם ישראל. עזבו אתכם, זה לא נכון, לא שאני אומר שזה לא, אבל העבודה הפנימית היא דווקא עבודה הקטנה, דווקא התנהגות הקטנה, הדברים, המצוות הקטנות שאנחנו עושים, שם אנחנו הופכים להיות שגרירים. אתן לכם דוגמה. אולי סיפרתי את זה פה פעם בעבר. אותי כל פעם שמספר את הסיפור הזה, זה מחזק אותי מחדש. היה איזשהו יהודי שקיבל על עצמו לברך ברכת שהכל נהיה בדברו, לא משנה, כל ברכה ושמישהו יגיד אמן. סיפרתי על הילדה הזאת פעם. כן. אבל על הבן אדם לא, אולי סיפרתי את זה פה בעבר. בכל מצב, הוא מספר, הוא קם בשעה 2 לפנות בוקר, חום אימים. הוא רוצה לשתות מים. ניגש, מוזג לעצמו מים קרים, בא לברך שהכל נהיה בדברו, פתאום הוא שם לב שאין מי? שיגיד אמן. הוא יכל להעיר מישהו מבני הבית, זו מצווה הבאה בעבירה, יש שנים. זה שיש לך מצוות זה יפה מאוד, אבל מפה ועד להטריד אנשים אחרים, אז הוא לא רצה להעיר אף אחד. פתח את החלון, הסתכל, אולי יעבור מישהו ברחוב, אף אחד לא עובר ברחוב. בקיצור הוא צמא. היו בפניו 2 אפשרויות. או לחזור למיטה, לישון צמא, ולחכות לבוקר, ואז לברך ושמישהו יגיד אמן אלה שהתעוררו. אפשרות שנייה, איך אומרים, לעגל פינות, לברך, אתה לא שותה בלי ברכה, לברך, והפעם שלא אמרו אמן, לא אמרו אמן, נו, מה אפשר לעשות? הוא בחר בדרך שלישית. מה הדרך השלישית? הוא החליט להתקשר ל-144. המוקדנים עובדים 24 שעות. זה עולה קצת כסף, אבל לא נורא. הרים טלפון ל-144, ענתה לו איזה מוקדנית אחת מנומנמת. היא אומרת לו, מה אני יכולה לעזור לך? הוא אמר לו, לא, זה לא מספר טלפון, אני מבקש ממך, אני רוצה לברך. ושאת תגידי אמן. מה? היא התעוררה לגמרי, כי היא עומד עכשיו לה. אז הוא חזר עוד הפעם על מה שהוא מבקש. היא לא כך הבינה, אבל מה אכפת לה, לא מזיק. אז היא אמרה לו, תברך. אז הוא ברך שהכל נהיה בדברו, והיא אמרה אמן, הוא לגע מהמים, אמר לה תודה רבה, עזר לי מאוד, כי לא הייתי יכול לשתות, אם לא היה מי שיגיד אמן, תודה רבה, ניתק את הטלפון. הוא מספר אחרי 3 שנים, הוא מקבל בדואר הזמנה לחתונה. מסתכל על הצד של החתן, לא מכיר. צד של הכלה, לא מכיר. אולי הצד של העוף יש כאלה מגיעים מהצד של המנה העיקרית. לא, גם זה הוא לא מכיר. בקיצור, הוא אומר, מי זה? מה זה ההזמנה הזו? הוא הופך את ההזמנה, בגב של ההזמנה היה שם בכתב ידה של הכלה. היא אומרת לו, אני המוקדנית מ-144. היא אומרת, הטלפון. 144. יש להם את הפרטים, הם כולם מגיעים אליהם, להם יש. היא אומרת, הסתיימה השיחת טלפון הזו. לא היו הרבה טלפונים באותו, אולי לא היה לי זמן לחשוב. אמרתי לעצמי, מה גורם לבן אדם להתקשר בשעת לילה כזו? לשלם כסף, השיחה יקרה, זה לא השיחה, זה לשלם.
כדי שמישהו יגיד אחריו אמן. מה הוא עושה שם? בכלל מה הוא אמר? שהכל נהיה בדברו? דברו של מי? שהכל מי? מה? לא. מה זה אמן בכלל? היא אומרת, אני התחלתי לחפש. שמרתי את הטלפון שלך. והתחלתי לחפש ולחקור. בקיצור, היא התגלגלה, התעוררו לה הרבה שאלות. מי זה אלוקים? מה זה הקדוש ברוך הוא? בקיצור, אחת שלא הכירה שום דבר. היא אומרת, בשלב מסוים היא יצאה לסמינר. היא אומרת, ושמה קיבלתי תשובות גם לשאלות שלא שאלתי. סגרו לה את כל הפינות, הביאו לה את כל החומר ארוך מסודר עם חומר לבית. היא אומרת, מאז היא התחילה להתחזק ולשמור שבת ומצוות, וככה לאט לאט היא בנתה את עצמה, עד שברוך השם, היא אומרת, היום אני זוכה להתחתן עם בחור, בעל תשובה, גם כמוני עשה את כל הדרך וזה, ואני רציתי להזמין אותך לחתונה, כי בזכות הברכה שלך אני הכרתי את אלוקים. זה שגריר, זה שגרירים. כשאנחנו באים בראש השנה, אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, תן לנו, תן לי בריאות, תן לי חיים טובים, אני אהיה השגריר שלך. אני אעשה נאמנה את רצונך, בדברים הקטנים, בהתנהגויות הקטנות, עם הילדים בבית, שכנים, חברים, בני משפחה. אדם יכול לחזק, לחזק לאו דווקא בוא תהיה דתי, לא, לא צריך, לפעמים כן, אני לא מתנגד לזה, אפילו עם ההתנהגות שלך, אתה מצליח להשפיע פי 200 יותר מדיבורים ישירים. למה? כי רואים איך בן אדם מתנהג. אמר לי פעם מישהו, שאחד מהדברים שגרמו לו להתרגשות גדולה, הוא אומר, אני ראיתי איזו משפחה של דתיים בחופש, איך הילדים התנהגו. אין לימודים, אין שום דבר, טיילים, אני לא יודע איפה בצפון. הוא אומר, ראיתי איך הם התנהגו, איך הם דיברו להורים, איך הייתה צורת התייחסות שלהם. והוא אומר, ובלב שלי, קיניתי בהם. באמת אני אגיד לך. אבל אני איש מעשי. אמרתי, למה אתה מקנה? כמה ילדים שלך זכאים לכזה דבר? הוא אומר, ואז ביררתי באזור של המגורים שלי, העברתי אותם לחינוך דתי. זה נקרא שגריר. התנהגות יפה, נכונה, נאותה, לעשות את רצון הבורא, זה בדברים הקטנים. בזה זה נמדד. וכל אחד מאיתנו יכול. אין בן אדם שלא יכול לקחת איזו מצווה, ואת המצווה הזו להקרין אותה. לא צריך יותר מלהקרין. תקרין את המצווה החוצה. לא צריך אפילו לדבר. צורת ההתנהגות משפיעה פי 200, זה משפיע על הילדים. אני אומר לכם יותר מזה. הילדים, הם מקבלים מאיתנו כהורים את המסרים הסמויים. אפשר לדבר בבית גבוהה גבוהה, אבל ברגע שמגיע מקרה אחד, ובמקרה הזה מתנהגים כמו שצריך, זה שווה פי 200 יותר מכל מיני דיבורים אחרים. כי רואים את ההתנהגות של ההורים. זה סוג של שגריר, הילד אחרי זה גדל, יבחר במה שיבחר, תמיד יש לו את הערכים ואת הדברים שאנחנו הקננו לו בבית. כל אחד מאיתנו יכול. על זה אנחנו מבקשים בראש השנה. אז כמו שאומרים, עזבו את הבקשות הפרטיות, עזבו את החטאים, אנחנו לא בלבל הזה. זה לא הרמה. את כל זה אנחנו יכולים לקבל גם ככה. ריבונו של עולם, תן לי. אם אני השגריר שלך, אתה פתחת לי את השער. אני רוצה לסיים בעוד סיפור שגרירי אחד קטן. איך שהקדוש ברוך הוא מציל בן אדם ממוות לחיים ברגע שהוא רוצה להיות שגריר. כל אחד מאיתנו יכול. לפני שנתיים, אני חושב, היה תאונת דרכים קשה מאוד עם קו אוטובוס 402, שהוא פגע במסעית שהייתה חנתה בצד הדרך בין ירושלים לבני ברק. אתם זוכרים? אני אזכיר את הסיפור. היה קו אוטובוס שירד לפני שנתיים מירושלים לבני ברק. באזור שער הגיא חנתה מסעית בשוליים של הכביש, שבעל המסעית לא סגר את המנוף עד הסוף. השאיר אותו קצת עם בליטה שמאלה לכיוון הכביש. הנהג של האוטובוס שעבר על הנתיב הימני, פשוט מאוד כל צד ימין שלו נפגע כתוצאה מהמנוף. והשם ישמור, נהרגו אנשים, והייתה שם קלה שבוע לפני החתונה. השם ישמור, התפרקה לה היד, נקראה היד. זה היה השם ישמור, זה היה, בסוף היא ניצלה, שנה, שנה שלמה של ניתוחים ודברים, והחתן אמר שהוא מחכה. הוא אמר, אני לא עוזב, אני מחכה, התבטל הכל. וגם היא הייתה במצב של סכנת חיים, התפללו עליהם, בקיצור, זה היה אסון אסון. הייתה שם בחורה. שסיפרה את הסיפור שלה. היא אומרת, האוטובוס יצא מירושלים, היא ישבה בצד ימין. עוד כמה דקות זה הולך להיות צד המוות, אבל אף אחד לא ידע את זה. ישבה שמה, ואז האוטובוס יורד, גינות סחרוב, מוצר,
מתחיל את הירידות של ירושלים מכיוון שער הגיא. בצד שמאל ישבה שם בחורה אחרת, ולא יודע, דפדפה באיזה חוברת, איזה ספרון, משהו כזה. ואז היא אומרת לאותה בחורה, היא אומרת לה, מה את קוראת? סתם, כאילו נשיאים, אז פרפטים. אז היא אומרת לה שיש לה חוברת על הלכות צניעות. אז היא עכשיו עוברת ככה על ההלכות, על הדברים. היא אומרת לה, אכפת לך שנקרא ביחד? היא אומרת לה, כן, בשמחה, בואי. והיא זזה טיפה מהכיסא, והיא קמה מצד ימין ועברה לצד שמאל. הם מתחילים לקרוא כמה הלכות, ואז היא ראתה שם איזושהי הלכה מסוימת שהיא לא בדיוק ידעה, וזה משהו שהיה חדש לה, ואז היא אמרה משפט. היא אמרה, יו, את זה לא ידעתי. ועכשיו שלמדתי, אני מקבלת על עצמי להתחזק בעניין הזה של הצניות. היא אומרת, היא לא סיימה את המשפט להתחזק, פתאום היה פיצוץ באוטובוס, זכוכיות התנפצו, צעקות, זה הרגע שבו הצד הימני פגע במנוף. היא אומרת, עזה לה הצבע מהפנים, המנוף נעצר על הכיסא שיש בה. היא אומרת, היא רק מדמיינת מה היה קורה, אם היא הייתה אומרת לה, אני קוראת פה לך צניות, הייתה אומרת, את עם הצניות שלך, זה לא מעניין, והייתה מסתובבת להסתכל בחלון. היא אומרת, כנראה שלא היה מי שספר את הסיפור הזה. אבל ברגע שהיא החליטה שהיא רוצה לעשות את רצון הבורא, אז הקדוש ברוך הוא הכניס לה בראש, במקום שהיא תעבור לשבת לידה, זה גם אפשרות, שהיא תקום ותעבור לצד השני. זה נקרא להיות שגריר. כל אחד מאיתנו יכול. השאלה היא במה? לקחת מצווה קטנה. ועם המצווה הזו, כמו שאמרנו, עזבו חטאים, זה לא העניין, אין גם מה לדבר על זה. מדברים עכשיו ברמה גבוהה יותר. אני רוצה להיות השגריר שלך, אני רוצה להיות, לעשות את רצונך בעולם, להיות חלק ממך וממילא לקבל גם את הכל. אתה מקבל את כל ה... זה לא פוגע בזכויות, הזכויות ישולמו במלואם. יותר מזה, זה ישולם לא על חשבוננו. זה למעשה ראש השנה, וזה הזמן שאנחנו נמצאים, אז אנחנו סוגרים. אמרנו לא להיכנס לשעננות, 51 זה לא 52. כל שנה דורשת התייחסות רצינית משלה. הזכרנו גם כן את העניין הזה, שכרגע הכל נזיל, הכל בידיים שלנו, הכל יכול להיות לכאן ולכאן. ודבר נוסף, איך זוכים לשנה טובה? זוכים על ידי זה שמגישים מועמדות לשגרירות. כל אחד מאיתנו יהיה שגריר, בעזרת השם. בואו ניקח מצווה קטנה. כל מצווה שאנחנו לוקחים, הדבר הזה גורם לחיזוק גדול. אנחנו נסיים, לפני החידוש בזר השמשון, אנחנו נסיים בדבר הלכה, בענייני ראש השנה. בראש השנה אנחנו עושים כל מיני סימנים טובים, דגים, דגים לא, יש כאלה לא אוכלים דגים, שלא יהיה דאגה. ראש על כבש, רימון, ותפוח בדבש, וכל הסימנים הכי יפים וטובים, שבעזרת השם תהיה שנה טובה. אבל מה שהכי חשוב, הכי חשוב בראש השנה, את האמת היא ראש השנה זה לא יום מסובך. יש את התפילות, תקיעת שופר, מי שיכולה להגיע לבית הכנסת לשמוע תקיעת שופר, יש בזה מעלה מאוד גדולה. אם יש ילדים קטנים בבית שאי אפשר, ואין מי שיכול לתקוע לך, אז אי אפשר, מה לעשות? אבל אם יש אפשרות, שווה להתאמץ, להגיע ולשמוע תקיעת שופר. עכשיו, עוד נקודה. יש בראש השנה את התפילות, ויש את הסעודות. יחסית ראש השנה הוא חג מאוד ברור, הוא לא מסובך. התפילות הן תפילות, והסעודה היא סעודה. על דבר אחד צריך להקפיד. בתפילות לבקש ריבונו של עולם, אנחנו רוצים להיות שתהיה המלך שלנו. וזה כל התפילה, אגב, אם תתבוננו במילים, זה חוזר על עצמו באין ספור וריאציות, אבל על אותו רעיון. ותמלוך אתה השם לבדך. אנחנו רוצים שתהיה אתה המלך, ואנחנו העם שלך, אם כבנים, אם כעבדים, לא משנה. אבל העיקר שאנחנו, יש לנו חלק איתך. תכוונו פעם אחר פעם. ריבונו של עולם, אנחנו רוצים להיות השגרירים שלך. אני אומר את זה בשפה שלי, השגרירים. תגידו את זה בשפה שלכם. עבדים שלך, לא יודע מה, רוצים להיות, לקלות את רצונך בעולם. כל אחד שיבחר לעצמו את המילה שהוא מתחבר אליה. אבל הרעיון הוא, אנחנו רוצים לקדש את השם שלך בעולם, עם המצוות ועם המעשים טובים. תן לנו צ'אנס, עוד שנה, ותראה שנוכיח את עצמנו, בצורה הטובה. זה למעשה צריך להיות המוטו של התפילות של ראש השנה. עוד נקודה מאוד חשובה.
כל הסימנים הכי יפים, הכי טובים, הם בערבון מוגבל אם בן אדם כועס ומתרגז. לא לכעוס בראש השנה. זה פוגע בכל השנה כולה. ואני אומר לכם, יש ניסיונות, יש ניסיונות, פתאום זה לא מסודר, והוא עשה משהו, וזה ירגיז, וזה יצבן. אל תיפלו בפח. אני אגיד לכם יותר מזה. אני אברך את עצמי, קודם כל. זה לברך את כולנו, זה כולם בניסיונות. זה ניסיונות של כולם, זה לא, אנחנו לא נמצאים במרומי מגדל השם. כל עם ישראל מתמודד, למה? כי היצר הרי יודע. אם הוא מצליח להפיל אותך בכעס, נגמר, הוא לקח קופון של... אני אסביר, אני אגיד לכם. כתוב שלא טוב לישון בראש השנה, כי מי שישן בראש השנה, אז המזל ישן כל השנה. סתם, לא בלילה, אני לא מדבר על הלילה. עד חצות היום. מי שיכולה לקום מוקדם, ולא לישון לפחות, היום זה יוצא רבע לאחת, משהו ב-12:30 בערך, זה לא כזה קריטי, זה תפילה, סעודת חג, זה בסדר, זה איפשהו נמצא 12:30 בערך, פלוס מינוס. זה לא כזה קריטי, למה? כי ראש השנה זה... אתם יודעים מה? אולי אני אגיד את זה בצורה יותר, יהיה לי יותר קל. אישה בהיריון, יש מקומות שהיא לא נכנסת, למשל צילומי רנטגן, או כל מיני מעברים אלקטרומגנטיים, מעבירים אותה מהצד, היא לא עוברת במקומות האלו. מה הסיבה? התינוק כרגע נמצא בשלבים הראשונים של ההתפתחות שלו. כל דבר חיצוני יכול לפגוע. אז חס וחלילה, אנחנו כבני אדם מבוגרים, לא יקרה לנו כלום אם נחשף לזה, בסדר? חד פעמי, אדם נכנס, יוצא, שום דבר. אבל אישה בהיריון, יכול להיות שכיוון שהעובר כרגע נמצא בראשיתו, אז כל דבר קטן, יכול להיות לזה השלכות מאוד גדולות של התפתחות או של כל מיני דברים בעתיד. אז לכן נזהרים. אתה אומר, אוקיי, אני נזהר, אני לא מכניס אותה לנקודות סיכון. ראש השנה זה כמו עיבור של כל השנה כולה. כאילו כל השנה כולה מרוכזת בתמצית DNA. זה ה-DNA של כל השנה כולה. זה היום הזה. לכן אם בן אדם כועס, זה לא רק שכעסת היום הזה, איפה פגעת במעגל השנה? סיפר לי רב גדול, שהוא אומר לי, נפלתי בכעס בראש השנה. הוא אומר לי, תצמנתי. נגיד, דוגמה, איזה יומיים? נגיד, בשעה מסוימת ביום השני, לצורך העניין. הוא אומר, מיד במוצאי ראש השנה, רשמתי את השעה שכעסתי, עשיתי חשבון של 364 ימים, לחלק ל-48 שעות של ראש השנה. כאילו, כל שעה, כנגד כמה ימים זה מכוון במהלך השנה. הוא אומר, באותם הימים שהגיע במהלך השנה, שזה מכוון כנגד השעה שכעסתי בראש השנה, קרה לי דברים לא טובים בימים האלו. הוא אומר, הרגשתי על הבשר, איך פגעתי, טרח, בזמן הזה בראש השנה, איך זה פגע בשנה. זאת אומרת, באותה נקודה שכנגדה זה נמצא בראש השנה. להשגיח עם הדבר הזה. אם יודעים מראש, יותר קל. אני לא אומר, יש ניסיונות. עכשיו, גם אם נפלנו, לפעמים בן אדם נופל ומתעצבן. אה, זהב, כבר התעצבנתי, הופך את השולחן. זה לא נכון. גם אם נפלנו, אוקיי, בסדר, אז היה פספוס. לא לתת ליצר הרע אחרי זה את כל ההמשך. בוא נתפוס את עצמנו. הייתה פעם איזה מוכרת כאחים, מכרה עוגיות. ובא איזה גנב אחד נוחל, הפך לה את הדוכן, והתחיל לקחת לה, כל הבלגן שנוצר, התחיל לגנוב איזה בייגלה כאלה ולברוח. אז היא עומדת שם וצועקת, וואי וואי, תעזרו לי, הוא הפך לי. עבר שם איזה בן אדם חכם, אמר לה, מה צועקת? הוא לוקח, תחטפי גם את, מה שייעץ לך יישאר, מה שלא הוא ייקח. היצר הרע הופך לנו את השולחן הרבה פעמים. מפיל אותנו. עזוב, הפיל הפיל, עכשיו תחטוף מה שאתה יכול לקחת לחטוף. מה שאנחנו מסוגלים, נפלתי, כעסתי, לא קרה שום דבר, אני קם. אני קם, מנסה לתפוס את עצמי, ואז להתעשת. שני דברים מאוד חשובים. שגרר מצד אחד, ומהצד השני, לא לכעוס בראש השנה. ובעזרת השם, נזכה כולנו לשנה טובה ומבורכת. אמן. טוב. ברשותכם, אני רוצה לסיים בחידוש מתוך הספר זרע שמשון. פרשת.
את החידוש הזה, חידוש קצר מתוך הספר זרע שמשון, שבעזרת השם אנחנו מקדישים אותו להצלחת כל המשתתפים כולם, בבריאות איתנה והצלחה וברכה בכל העניינים. ברוך השם, ציינו את זה במפגש הקודם, זכינו להוציא ספר שמבאר את הזרע שמשון, שנקרא מעבר לסגולה, וכל מי שרוצה יכול לפנות לגברת כהן, ובעזרת השם יתברך להביא את הברכה לתוך ביתו. נגיד עכשיו חידוש קטן מתוך הספר, שזכותו של המחבר תעמוד לנו, בעזרת השם, לשנה טובה ומבורכת, שיהיה מליץ יושר בשמיים על השיעור הזה שמתקיים, לנו ולכל בני משפחותינו, לשנה טובה, שבעזרת השם נוכל להמשיך לקיים את השיעור הזה גם בשנה הבאה. אז ככה, תראו, אני חושב זה משמיים, חידוש שיושב אחד על אחד על הרעיון של ראש השנה. אומר הזרע שמשון בפרשת השבוע שנקרא בעזרת השם השבת, אומר הקדוש ברוך הוא, ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. הוא בחר, אתה בחיים, זאת אומרת, תהיה חכם, מה אתה צריך ללכת לדברים לא זה? לך לדברים שהם דברים טובים. שואל הזרע שמשון, יש לו כמה שאלות על הפסוק, אבל אני נוגע רק לענייננו. הוא אומר, למה הפסוק כפל את לשונו? החיים והטוב. תגיד לי את הטוב, ולא צריך לכתוב את החיים. אני אסביר למה. תתפסו את הרעיון, יש פה רעיון חמוד. בגמרא כתוב, פעם היה רעב ומגפה. זאת אומרת, גם אנשים מתו וגם לא היה מה לאכול. אז באו לרב שם ואמרו לו, בוא נתפלל הקדוש ברוך הוא, בקשה אחת. הקדוש ברוך הוא, כמו שאומרים, מבקשים בקשה אחת, אז הבקשה הזאת היא מתגשמת, הבקשה הזאת מתקבלת. תמיד טוב לבקש דבר אחד שהוא דבר מהותי. מה נבקש? שיפסק המגפה שאנשים לא ימותו, או שיפסק הרעב? שתיפסק המשפט. מה אתם אומרים? שאנשים לא ימותו, או שיפסק הרעב? שאנשים לא ימותו. מגפה. זאת, שיהיו רעבים, העיקר שלא ימותו. לא ימותו. אמר להם, תתפללו שיפסק הרעב. אמרו לו, למה? אמר להם, אם יהיה סבא בעולם, הקדוש ברוך הוא יצטרך לתת אותו למישהו. אם אנשים ימותו, למי הוא ייתן את הסבא? כשאתה מבקש שיהיה סבא, אוטומטית פתרת גם את בעיית המגפה. כי את הסבא צריך לתת לבן אדם חי, לא לבן אדם מת. ואז אתה מרוויח פעמיים. אני אגיד את זה באיזה קוריוז. היה פעם איזה אחד, זוג שלא היו להם ילדים, הרבה שנים. וגם הוא מסכן, המזל שלו לא היה משהו, לא היה לו פרנסה, ואני מרוד. חוץ מזה, גם אמא שלו, של הבעל, הייתה עיוורת. הוא מאוד אהב אותה, אבל הייתה עיוורת. ויום אחד התגלה אליו מלאך בחלום. אמר לו, יש לך אפשרות לבקש בקשה אחת. או שאמא שלך ייפקחו עיניה ותראה, או שיוולדו לכם ילדים, או שתהיה עשיר. בקשה אחת. בחר מה אתה רוצה, בעוד חודש אני מגיע, אני מחכה לתשובה. ההוא התעורר מהחלום, כולו נסער, ואז התחילה התחבטות. מצד אחד הוא מאוד אוהב את אמא שלו, אבל מצד השני הוא רוצה גם ילדים. מצד שלישי גם קצת כסף לא יזיק להם בחיים. מה הוא יבחר? הלך לרב. אמר לו, כבוד הרב, מה שתגיד לי להגיד למלאך, אני אגיד לו. אמר לו, הרב, אני לא אומר לך מה להגיד. אני אומר לך רק דבר אחד. שב חודש בבית הכנסת ותלמד איתנו גמרא. כתוב שהתורה מחכימת פתי. אם אתה לא כל כך זה, התורה מחדדת לך את השכל כמו עיפרון בתוך מחדד. שב שב תלמד, בעוד חודש אתה תדע מה לענות למלאך תשובה. אני לא צריך להגיד לך. וחלף חודש. ובמהלך החודש הוא למד. והנה ביום ה-30 מתגלה המלאך בחלום ואומר לנו, מה החלטת? הוא אומר לו, הבקשה שלי, שאימא שלי תראה את הבן שלי בעגלה של זהב. בקשה אחת, לא רוצה יותר מזה. נגמר, פתר את הכל. שמבקשים צריך להיות חכמים. תן את הבקשה שהיא כמו אשכול. זאת אומרת, פגעת בה, לקח את האשכול ביחד. אתה יכול ענף ענף, עלה עלה, אתה יכול לתפוס את העיקרון. אז שואל הזרע שמשון על אותו רעיון. הוא אומר, אם תגיד שיהיה טוב, ממילא יהיה חיים. זאת אומרת, למי יתנו את הטוב? לאנשים מתים? אז למה בורא העולם אומר את החיים ואת הטוב? תגיד טוב, וממילא גם יש חיים. שאלה פשוטה מאוד, הגיונית. עכשיו בתורה, כל מילה מדוקדקת. אז אם זה היה כתוב בעיתון, הייתי משתנות, חרוזים, חיים, טוב, אני יודע מה, לא צריך להתפס לדקדק. אבל שזה בורא העולם כותב,
אז כל מילה יש לה כוונה, כל מילה יש לה משמעות. אומר הזרע שמשון, אומר תדע לך, אתה רוצה טוב, אתה צריך לפני כן להיות בן אדם חי. מה זאת אומרת בן אדם חי? אז חי לפי המושגים של התורה. כתוב רשעים בחייהם קרויים מה? מתים. רשע, אפילו שהוא חי, שהוא מסתובב, אוכל ושותה, אבל כיוון שהוא לא מזין את הנשמה שלו במעשים טובים, מבחינת השמיים הוא כאילו מת. כאילו מה אתה עושה? אבל צדיקים, אפילו במיטתם, קוראים חיים. איך? אבל הוא מת. איך אתה קורא לו חי? התשובה היא, לומדים בתורה שלו, עוסקים בדברי תורתו. כאילו הוא חי. מה השתנה? רבי שמעון בר יוחאי חיבר את הזוהר. עד היום, אנשים מגיעים, מתפללים, וזוכים לראות ישועות אצל רבי שמעון בר יוחאי. יש לך בן אדם יותר חי מזה? אני אגיד לכם עכשיו מקרה שקרה לא מזמן אצל רבי שמעון בר יוחאי. הגיע איזה בן אדם מארצות הברית, ראה מישהו על הקבר של רבי שמעון, דופק על הקבר, רבי שמעון, אני חייב 50,000 דולר, שלח לי 50,000 דולר, ככה על הקבר, איפה מגיעים כל מיני כאלה. עכשיו, הוא לא מצא חן בעיניו, בוא'נה, זה מקום קדוש, מה אתה, השתגעת, מה אתה על הקבר 50,000 דולר? כאילו, רבי שמעון יוצא לך מתחת לשיש, 50,000 דולר, מה זה השטויות האלו? לא, לא, לא מצא חן בעיניו, כאילו, לא התחבר לו הקטע הזה של ה-50,000 דולר, רבי שמעון ברוך הוא, סיפור אמיתי. הוא החליט לחמוד לו לעצום, ניגש אליו, אמר לו, תגיד לי, איפה אתה גר? נותן לו את הכתובת, אמר לו, נהיה בקשר. רשם את הכתובת, הכל, איפה הוא גם, איזה רחוב, מה זה. חזר לארצות הברית, אמר לחברים שלו, בואו תראו, אני עושה לו קטע. לקח צ'ק, כתב 50,000 דולר, לפקודת פלוני אלמוני, ובא לחתום, רבי שמעון בר יוחאי, אלא שיבדל לך את הצ'ק. למה אתה דופק לו על הקבר? מה השתגעת? בטעות, הוא חתם את השם שלו. שם את הצ'ק במעטפה, שלח, ההוא יום אחד פותח את התיבה דואר, נכתב, פותח צ'ק, כמה? 50,000 דולר. תודה רבי שמעון. דפק על הקבר, הגיע הכסף עד הבית. הלך לבנק, פדה את הצ'ק. הוא מסתכל בחשבון הבנק, משיכה של 50,000 דולר, זה לא הפיצוחים. מסתכל על הצילום של הצ'ק. זה הצ'ק של ההוא שהוא שלח לארץ. אבל את הדהמתו, מהבלבול, לא יודע מה קרה, במקום לחתום רבי שמעון בר יוחאי כמו שהוא תכנן, הוא רואה את החתימה שלא מתנוססת. אני אומר, גם רבי שמעון בר יוחאי הכניס לו את זה לראש, לא משנה. אבל הוא לא היה בקטע הרוחני הזה. הוא התקשר לבן אדם. אמר לו, בוא נשמע, איך אומרים, בוא נעבור על המשחקים. אני שמעתי אותך ואני לא התכוונתי לתת לך 50,000 דולר. אני רציתי לצחוק עליך, אבל בטעות, חתמתי את השם שלי במקום את השם של רבי שמעון בר יוחאי. אני לא התכוונתי, תחזיר את הכסף. נו, מה לדעתכם? צריך להחזיר את הכסף או לא? מה אתם אומרים? סיפור אמיתי, זה לא היפותטי, סיפור שקרה עכשיו. מה אתם אומרים? להחזיר או לא להחזיר? להחזיר. אומרך, אני בטעות הבאתי את הצ'ק הזה, אני התכוונתי סתם לצחוק עליך. בטעות יצא ברצינות, מה אני אעשה? לא התכוונתי. להחזיר או לא להחזיר? או שאומרים משמיים, רבי שמעון שלח, שלח, מה אתה רוצה? הוא לא חייב. התשובה היא שהוא חייב להחזיר את הכסף. בן אדם אומר, נתתי לך בטעות. אם בן אדם היה אומר, נתתי צדקה, ואני מתחרט, אין כבר מה להתחרט, נתת, נתת, מה זה מתחרט? הוא אומר לך מראש, לא התכוונתי לתת לך בכלל, לא רציתי לתת. סתם התכוונתי לצחוק עליך, נתתי לך בטעות. אז את הכסף הוא צריך להחזיר, רק פה יש את הבשורה המשמחת, לא במכה אחת. אפשר בתשלומים. נתן, נתן, מה לעשות? אפשר להחזיר לו בתשלומים נוחים, אבל הכסף זה כסף. קודם כל, הנה למשל צדיקים, שהקדוש ברוך הוא גדולים צדיקים במיטתם יותר מבחייהם. נו, נראה אותך מארגן 50,000 דולר ככה, אבל רבי שמעון, סידר את העניינים. בקיצור, נסיים. אומר הזרע שמשון, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה רוצה טוב? רוצה שנה טובה? קודם כל, תחיה. תעביר את עצמך לסטטוס של צדיק. תנסה לקיים מצוות, לחזור בתשובה, לערער בתשובה, ואז אתה הופך להיות צדיק שקרוי בן אדם חי. אבל אם אתה רשע, נשאר אתה מת. אפילו שאתה חי ומסתובב. מבחינה רוחנית זה כמו מת. לכן אומרת התורה, אתה רוצה טוב? תחיה קודם כל. ראה אנוכי נתן לפניך את החיים
ולאחר מכן בורא עולם נותן על זה את הטוב. יהי רצון שנזכה כולנו לשנה של חיים בריאות ושנה של תורה והצלחה לכולם. תודה רבה על ההקשבה, ושיהיה סייעתא דשמיא וברכה. שנה טובה.